אנחנו נמצאים במערך טיפולי פני השטח של החברה. יש לנו בין היתר 4 מכונות אוטומטיות, רובוטיות, שלוקחות שתל לאחר שהוא מורכב על פלטות מיוחדות ומתיזות עליו את הקלציום. התהליך הזה פיתחנו אותו בשנת 2007, ובשנת 2010 נעשה מחקר גדול מאוד על ידי אוניברסיטת ניו יורק ועל ידי עוד 7 אוניברסיטאות אחרות, שהשווה את השתלים שלנו עם הטיפול הזה לאסטרטק, נובל אקטיב ושטראומן SLA. התוצאות היו תוצאות פנומנליות. השתל שלנו היה באותה רמה ואפילו ברמה גבוהה יותר מהשתלים של 3 החברות המובילות. אנחנו מייצרים היום כ1.5 מיליון שתלים בשנה בתהליך הזה. תודה שצפיתם בנו. בפרק הבא אני אראה לכם את הטכנולוגיה המתקדמת ביותר לבקרת איכות בתעשיית השתלים העולמית.